שבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא ולתולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי, פדן ארם, אחות לבן הארמי לו לאישה. ויתר יצחק לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו אדוני ותאר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותן לך לדרוש את אדוני. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך יתפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחר כן, יצא אחיו וידו חזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ויגדלו הנערים, ויעשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. ויאב יצחק את עשיו כציד בפיו, וברכיו את יעקב. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, על היתן הנה מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. ואומר יעקב, מכרח היום את בכורת דחלי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, אישה ועלי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. טוב, רבותיי, אין הבטחה לאף אחד בעולם להיות צדיק או רשע. גמרא מסכת נידה אומרת, יש מלאך שקוראים לו דומה. יש מלאך שהוא בשמיים, הוא ממונה על ההיריון, והוא אותו טיפה שצריך לצאת מנה הילד, מביא אותה לפני הקדוש ברוך הוא. ושם אומרת הגמרא, כשבחור הוא אומר, מה יהיה עליה? טיפה זו מה תהיה עליה? יהיה גבוה, יהיה נמוך, יהיה שמן, יהיה רזה, יהיה חכם, יהיה טיפש, יהיה לו שיער ג'ינג'י, שיער שחור, שיער שטני, שיער בלונדיני, עיניים חולות, עיניים חומות. מה שאתם רוצים, הכל נאמר שם. כל המכלול של האדם. אומרת הגמרא, אבל צדיק או רשע לא נאמר, כי הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, אוי ואבוי לנו, אם בשמיים מחליטים צדיק מי רשע, אז על מה ידונו אותו? אתה החלטת, מה אתה רוצה ממני? בחירה. אתה תבחר לעצמך דרך, מה בא לך? אבל תדע לך טוב מאוד. תקשיב טוב למה שהתורה אומרת. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. שזה אומר. אני רוצה לשאול שאלה על הפסוק הזה. פסוק לכאורה מוזר. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. שמעתם? חיים וטוב. כולם מתחילים לחייך. אני ממשיך לשלב הבא, את המוות ואת הרע. כולם מקבלים את הפרצוף. יש מישהו שהיה בוחר בצד השני? במוות והרע? מכירים אחד כזה? אני לא מכיר. ובחרת בחיים. הכי מצחיק זה שהתורה עוד ממשיכה כביכול ואומרת, תשמע לי, תבחר בחיים. ובאמת, אני אבחר משהו אחר. איזה מין פסוק זה? אני לא מצליח להבין. אני טוען שאין בחירה. אני תמיד אומר את זה, אני טוען שאין בחירה בעולם. אתם יודעים למה? בחירה זה בין טוב למצוין, בין טוב לטוב מאוד. בין משהו טוב ליותר טוב. זה בחירה. אני הולך לבחור קרמיקה, אני בוחר בין הטוב ליותר טוב, זה יותר זול, זה יותר יקר, אני בוחר. הייתכן רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אדם מגיע למסעדה, והוא מבקש תפריט. מגיע לו המלצר עם שתי צלחות. צלחת אחת, בשר טרי, שמן, טעים, סטייק, בשר טרי, הכל טעים, עם תפוחי אדמה, עם אורז, כל מה שאתה מדמיין, הכל שמה. במגש אחד, ובמגש השני רבותיי, סליחו לי על ההשוואה, צלחת עם קליק. יודעים מה זה קליק? זה נראה כמו זיתים, זה הצועה של העיזים, שמו לו בתוך צלחת עם חלב, קומפלקס. מה אתה בוחר? באיזה צד אתה נותן לו את הבוקס למלצר הזה? ימין או שמאל? אני שואל, זה בחירה? תגיד, אתה חולה נפש? מה אתה מציע לי זה בכלל? יש כאן בחירה, אין כאן בחירה, אני שואל. אין בחירה בכלל. ודאי שאני אקח את זה, ועל הצד השני גם יצעק עליך, למה הבאת? תגיד לי רבותיי, יש בחירה בכלל לבחור בין רע לטוב? יש בחירה או אין בחירה? מדימה תשובה, אין בחירה.
מי שמזהה באמת מה זה תורה, מה זה מצוות, מה זה עבודת השם, מה זה הדרך הנכונה, איזה בחירה, על מה אתה מדבר איתי בכלל? זה יש מה לבחור כאן? זה תינופת, זה רעל, זה מוות. חיים וטוב ומוות ורע, מה אתה מציע? אני לא הבנתי. רבותיי, מה יש בעולם ללא תורה? ספרו נא לי, ידידיי, אולי אני משוגע. מה יש שם? יש ביטחון באיזה משהו? אדם יכול להיות בטוח במשהו שם? רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני, איך הילדים, איך הבנים, איך הבנות גדלים, כמה סמים, כמה אלכוהול, כמה תינופת, כמה אמא לה ואבא לה, איזה חיים יש שם? אז אפשר לקרוא לזה בחירה? אז למה התורה ממשיכה ואומרת, הוא בחרת בחיים? אתם יודעים למה? אני אגיד לכם למה. כי זה עטוף מאוד יפה. העטיפה מאוד יפה ומאוד מאוד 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 משקרת. הרחוב נראה מאוד נוצץ. הוא נותן לך כביכול את הסיפוק של הרגע. אבל המשכיות אין שם. התורה מעידך, אתם יודעים, דוד המלך אומר בתהילים, תהיתי כסה עובד בקש עבדך. אומר דוד המלך בתהילים, אתה יודע למה תהיתי כסה עובד? פירוש מילולי סתם, שאנשים יבינו את הפסוק הזה, שכאלה לא מבינים מה הם אומרים. תהיתי כסה עובד, אני תהיתי בדרך, כמו סה שנאבד לרועי שלו. בקש עבדך, בבקשה לך, תבקש אותי, תחפש אותי, ריבונו של עולם, תמצא אותי, קח אותי אליך. אל תתעלם ממני, תחפש אותי, קח אותי אליך, אני איבדתי דרך. תהיתי, לא כתוב תהיתי עם ת', תהיתי תף, עין, יוד, תף, יוד, מי שלא יודע מה זה, ודילנו מהטועים, טועה זה טועה בדרך עם תף, טועה בת' זה טעות, במקום שלוש ועוד שלוש להגיד שש, הוא אמר שבע, זה טעות, זה ת', טועה בשדה, תהיתי עם תף, זה תהיתי בדרך. דוד המלך אומר, בלו שלום, בקש עבדך, תחפש אותי, תעזור לי, קח אותי אליך חזרה. אוקיי, אבל בואו נלך לבורט, מה שנקרא. תהיתי כסה עובד. אתה אומר, רבי משה, אתה יודע למה תהיתי כסה עובד? אתה יודע למה תהיתי בדרכים? בקש עבדך, יצר רם שלם קש. יצר טוב תמיד נותן צ'קים דחויים. דע, מתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. תביא עכשיו משהו על החשבון, אין כלום. יצר הרע, בוא עכשיו תלך תהנה אחי. חבך על הזמן, חבר'ה, קטעים, דחקות, מדקות ומכות גם בסוף. הכל יש, תבוא. הוא מבטיח, הוא מקיים. זה ההבדל בין השניים. יצר רע, משלם, זומן, בוא עכשיו תהנה, יצר טוב, כל הצ'קים שלו תחורים. אתם יודעים, פעם מישהו אמר, שיש איזה, היה איזה פרסי אחד, היה כותב על הצ'ק שלו מאחור התפילה את הדרך, אמר למה, שילך בשלום, שיחזור בשלום. אתם מבינים איך זה עובד? בסדר, יש גם כאלה. אבל תבין, אני רוצה צ'ק, אני רוצה מזומן, ספר לי עכשיו מה אני מקבל. אתה תקבל? מצווה. מה זה מצווה? עולם הבא. איפה זה? לעתיד לבוא. איזה שק, תן משהו שי. להרגיש. שום דבר. רבותיי, זהו בדיוק ההבדל שבין יעקב לעשיו, אחד לאחד. ההבדל בין יעקב לעשיו זה עשיו זה עכשיו. עשיו מלשון עשוי, עכשיו אני נהנה, הרגע, תן לי את הרגע, לא מעניין אותי מה אחר כך. יעקב מלשון עקב, סוף, אני מוכן להמתין עד לסוף, לאורך כל הדרך להתאמץ ולסבול. איך כתוב אצל יששכר? יששכר, חמור, גרם, אתם יודעים איך כותבים יששכר? אשכנזים קוראים יששכר, אצלנו שין אחת נעלמת, זה שין הזאת, היא סך הכל עוד ניקוד. יששכר, חמור, גרם, רובץ בין המשפטיים, וית שכמו לסבול, איך כתוב שם, סליחה, יששכר חמור גם רובץ מן המשפטיים, ויר מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול, והיא נמאס עובד. הפסוק הזה משולל להבנה לחלוטין. מי שמבין, רואה שהפסוק הזה משולל להבנה לחלוטין. שימו לב למילים, יששכר חמור גרים, יש לו חמור עם עצמות כבדות, חזק, רובץ בין המשפטיים, הוא נמצא באמצע הדרך, בפרשת דרכים. ויר מנוחה כי טוב. הוא רואה שמנוחה זה דבר טוב, וואלה, לנוח. ואת הארץ כי נעמה. וואי, זה עולם נעים, יש אוכל טוב, יש כל מיני מרעי לראות, לאכול. וית שכמו לסבול, והיא למה סובד. תגיד, השתגעת? אתה אמרת שנעים לנוח, ואתה אומר וית שכמו לסבול, והיא למה סובד, אז הוא הולך לעבודה. אחד אמר, בואי נעי איזה טוב לנוח, יאללה, אני הולך לעבוד. אמר לי, אח שלי, משהו הסתובב אצלך, משהו אצלך בסדר בראש? מה אמרת?
אתה אומר, אתה אומר לי מצד אחד, הארץ נעמה, בואי נעמה, מנוחה כי טוב, יאללה, אני הולך לעבודה. מה אומר לך בסכת? התשובה היא פשוטה. אבותי, יששכר זה שבט לומדי התורה. יששכר ומבני יששכר יודעי בינה לעיתים. הם המדריכים את העם בתורה ויראת שמיים. זה התלמידי חכמים, זה בני יששכר. שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. זבולון לחוף ימים ישכון, הוא הולך לעבודה. למה תשמח זבולון בצאתך? הוא חזר משום שיששכר באוהליך. יש עסקה של יששכר וזבולון. אתה תעבוד, אני אעבוד, אתה תלמד. אני אתן לך כסף ואנחנו שותפים. זה נקרא עסקה, עסקה של יששכר וזבולון. הוא מקבל חלק כחלק ממנו בלימוד התורה שלו. אוקיי. אז יששכר זה לומדי התורה. מה? וייר מנוחה כי טוב. הוא רואה את המנוחה של העולם הבא. בואי נעשה טוב. ואת הארץ, איזה ארץ? עולם ירשו ארץ זה 200 עשרת את פרס העולם הבא. כי נעמה וית שכמו לסבול בעולם הזה. זה הפשט. רבותיי, צריכים לדעת. יש אחד שרוצה לענות כאן ועכשיו, ואם יש אנשים, בוא נתן דוגמה. יש אחד, יש לו חיסכון. החיסכון אמור לגמור עוד שנה. בסוף, בסוף, בסוף התוכנית, בסוף החיסכון, שנגמר לו הזמן, זמן הפיראון הגיע, מגיע לו 30,000 שקל. הוא בא היום, רוצה את הכסף. אומרים לו, אדוני, אתה שובר את החיסכון, אתה מקבל 15. אך באת לי עוד שנה, תביא עכשיו. זה קוקו. אתה מפגר? עוד שנה, 30, פי 2. לא מעניין אותי, זה עכשיו. זה סוג אחד של בני אדם. לא רוצים להתאמץ. רוצים הכל כאן ועכשיו. זה הדור שלנו, דור האינסטנט. אוכל, הכל אינסטנט. אוכל מוכן, זה מנה חמה, מנה קרה, מנה רותחת. מלבולי מוח, שמים לך שם, אני לא יודע מה יש בפנים קונומיקה, לא יודע מה יש בתוך האוכל הזה. זה אוכל שהיינו אוכלים פעם, תגיד למבוגרים מנה חמה, שפוך עליך מים, מים חמים שפוך עליך. אתה אצלנו בבית, אם הייתה בשטח חצי יום אוכל במדבר, אתה מריח אותו מקילומטר, אתה מריח את האוכל, אתה נוסע על הגלים של העדים של, של הסיר. אתה איזה אוכל נשאר? פיצה, מיצה, מקפיצה, בלבולי מוח, זה אוכל שהיינו אוכלים? זה מה שהיה לך בבית? אוכל, השקיעו בו, התארחו בו, התאמצו עליו, וואלה יש אוכל. מה זה? כל הדברים, היום הכל מהיר הכנה. הכל, מיקרוגל, תאכל. זה דברים, עבודה, זה עולם מטורף. היום הצעירים רוצים הכל כאן ועכשיו, הוא רוצה ליהנות עכשיו, הוא רוצה לדעת הכל עכשיו. זה לא הגיל שלך לדעת את הדברים האלה, לא עכשיו אני רוצה. אני רוצה עכשיו לדעת מה קורה בעולם. הכל הוא צריך להיות מעודכן אונליין. תגיד לי, מה יש לך אתה? כל שנייה הוא פותח את הטלפון. מה קרה? מי מת? מה התחדש? יש כאלה כבר עושים ככה. כמו בספר. תגיד לי, מה יש לך? אתה מפגר, תגיד לי. מה יש לך? אתה כל יום על המסך. משהו אצלך, הבורק לא במקום. רבותיי, צריך להיות בן אדם רגוע, משוחרר, מה לי לשמוע הצרות שקורים בעולם, בזמן שאני עם הצרות שלי עדיין לא מסתדר. יש בעולם רבותיי שני כיוונים, יש כיוון של האינסטנט של הרגע, זה הכיוון הכי גרוע שיכול להיות, זה אדם ללא סבלנות, ויש את הכיוון רבותיי של יעקב, של העקב, ותדעו לכם רבותיי שיש לאדם בחירה בעולם הזה, כן או לא, בחירה, אתם יודעים למה? כי הרע עטוף במעטה של טוב, אבל האמת, מי שמתבונן לעומק ויגיע לתכלית ההבנה, וזה מה שעושים בשיעורי מוסר, מבין שאין בחירה בכלל. אין שאלה בכלל שאני צריך ללכת בדרך הישרה והנכונה, שאותה התווה מי שאמר בה היה העולם, אותו מהנדס גדול, אותו בורא, שברא אותך, הוציא אותנו, אותך, לא משנה מי, והוא אמר לך, יגיד לך אדם מה טוב, ומה השם אלוקיך דורש מאימך, תקשיב לי, אני רואות יצרן, אף אחד לא יכול להתווכח עם רואות יצרן, ואני אומר לך, חביבי, אתה רואה את זה? איך קוראים לספר הזה? איך התורה קראה לו? זה ספר תולדות אדם. זה ספר תולדות אדם. אתה רוצה לשמוע מה הספר שידריך אותך בחיים? זהו זה. לא כתבים בטלוויזיה, בר מנן, זווים ומצורעים, חולי נפש שאת עצמם הם לא מוצאים, והם יתנו לך הדרכה בחיים שלך, כל מיני מטורפים ומשוגעים, אנשים איבדו את הצלם. את הצלם איבדו. שופטים. אתמול שמעתי שאיזה שופט אחד, שופט, שמאלן, הביאו לו מחבלים, לשפוט אותם, אז החיילים הביאו אותו עם, את המחבלים, הביאו עם דגל ישראל מאחוריהם.
מה זה? למה אתם מבזים את המחבלים? שמים דגל מאחוריהם? לא מקובל עליי. אמרו לו, ככה אנחנו רגילים. לא מקובל עליי, אל תעשו את זה יותר. מסתבר, שמעתי אתמול, דיבר על זה הרב אייכלר, הוא אומר שהשופט הזה לפני כשנה, שנתיים, לא יודע בדיוק את התאריך, את התקופה, אבל תקופה כזאת בערך, הגיע אליו מחבל, שהרג אנשים, והשופט הזה שחרר אותו בטענה שהוא קיבל מאוד מהמחבל. מה הוא קיבל? הוא אומר, המחבל הזה שכנע אותי שהוא בדיוק כמו החייל שלנו. החייל שלנו נלחם על המולדת שלו, גם הוא נלחם על המולדת. אתם שמעתם אותי, כן? דינו של חייל ודינו של מחבל שווים. מה זאת אומרת? אני מבין אותו. מה? זה שופט במדינת ישראל? אתם שמעתם את מה שאני אמרתי לכם? זה בדיחה יותר מעצובה. מה? ואחת אומרת, כן, יחי הפטריוטיות. פטריוטיות. אתם השתגעתם על כל השכל שלכם. תגידו, מה קורה כאן? מה קרה לעולם הזה? יש אנשים שממליצים בשמאל, היום שאחרי, היום דברים על היום שאחרי. היום שאחרי. מה היום שאחרי? מה נעשה עם עזה? כתוב בפסוק, בשיר השירים. עזה כמוות. לא כתוב. עזה כמוות אהבה? עזה כמוות זה אהבה שלנו. ברוך השם. אני הייתי עושה מעזה פארק יפה. עם הרבה דשא ועם אגם תנינים. במקום התנינים האלה, האמינו, עם תנינים כן אנחנו נסתדר. הם לא יורים טילים, לא כלום, אנחנו נזרוק להם אוכל, כל בסדר. מה יהיה ביום שאחרי? שימו לב להמלצה שלהם. שישחררו את מרואן ברגותי, עם בחשם או הרוצח הזה, וישימו אותו שם לשלוט על עזה. רבותיי, אני אומר לכם, בוודאות עם 10 אצבעות אני חותם על זה, ברגותי והכלב הזה שיושב שם, איך קוראים לו הנב סינואר הזה? שהשם יסנבר לו את העיניים, ייקח לו את העיניים מבפנים, ישלוק לו אותם עין עין. שן שן, שימות לאט לאט עם בח שבו. שן שן, עין עין, ציפורן ציפורן, חצאי אצבעות, לאט לאט. מה שהם עשו לנו. אשרי שישלם לך את גימולך שגמלת לנו, אחד לאחד. הוא ג'וק ליד ברגותי. אפילו הוא אומר, ברגותי, ברגותי, צריך להבריג אותו לתוך האדמה עם בח שבו. הם ממליצים עליו שהוא ייכנס לעזה. רבותיי, אם כאלה יועצים לא צריך בכלל שונאים, האמינו לי. אם יש פה אנשים בעולם הזה ששונאים את עצמם ושונאים את העם שלהם, זה אנשים כאלה. שאל כל אחד מהמחבלים או מהעזתים האלה שכולם שם מחבלים, שאל אותו אם הוא מוכן, אם הוא מוכן שישלטו עליהם יהודים. שאל אצלנו אם מוכנים שישלטו עלינו ערבים, כל אלה ירימו את האצבעות. הזיה, הזיה, הזיה ועוד הזיה. ועדיין הם ממשיכים עם השטויות שלהם, והם לא לומדים שום לקח ממה שקרה, ועדיין מנסים לרקוד על הדם ולעשות פרובוקציות וזעזע. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, תסתכלו איך העולם נראה. איך נראה עולם ללא תורה? איזה סברות הזויות שאתה מצד, איך אפשר לחשוב ככה בכלל? זה קו מחשבה בכלל? זה חולה, זה חולני. אבל מסתבר, רבותיי, שכשאדם יורד למטה למטה, הוא מגיע עד לתוך הביב, והוא נכנס גם לסוף הביב, לעומקים הכי גדולים של הביב, שאתה מהצד מתעלף. ואנשים צריכים לתת במה לאנשים האלה, בבית שלהם, לראות את התוכניות שלהם, לשמוע את התינופות שלהם, את הבלבולי מוח שלהם, את השטיפת מוח שלהם. הם מדברים על רבנים שעושים שטיפת מוח. אנחנו, כן, צודקים, אני עושה שטיפת מוח. מרוב שיש לאנשים זבל בראש, מרוב כל החיים, אני צריך להוציא, באמת כל פעם להוציא את הגרניק ולשטוף לאנשים את המוח. מהזבל, זה נכון, אני עושה שטיפת מוח. אני סיפרתי לכם פעם, אני אספר את זה עוד פעם, פה ביהוד. היה לי פה ביהוד, יש לי פה היסטוריה. אני גרתי ביהוד יותר משהו בבית שלי. הייתי פה יותר משהו בבית. אני בזמנו הייתי פה ביהוד, היה לי אחד התלמידים, לא אזכיר את שמו, שחזר אצלי בתשובה, והיה שחקן כדורגל, ואבא שלו היה בולגרי, יודע מה זה גבינה בולגרית? אלה אין להם אמונה בכלום, לא מאמינים בשום דבר, קשים מאוד. בקיצור, רבותיי, הוא ביקש ממני שנבוא לדבר בשבעה, שסבא שלו נפטר. לא ידעתי, דע לאן אתה נכנס, למקום אש, להבת, שלהבת, היו צריכים להגיד לפני זה כמו שמעון כהן גדול. אבל אני הגעתי לשם.
והנה רבותיי, אני מתחיל לדבר. אני לא יודע כאילו מה יחסי הכוחות, אני בטוח, קראו לי לדבר, אז אני אדבר. פתאום אבא שלו קם. מיסיונרים! אתה מיסיונר! ויש שם איזה 300 איש. ואני עומד, הוא יורה עליי, מיסיונר! וכולם מסתכלים עליי, מיסיונר. בעיה של המיסיונים הרי מהמתארים אף אחד לא מפריע. הולכים לחלק חומר תעמולתי באמונה בברית החדשה, בימח שמו וזכרו, וזה עובר חלק. תנסה להציע למישהו תפילים ברחוב, אתה עובר על חוק, כי זו הדתה. אתם לא מבינים כמה אני שמח. אתם לא מבינים כמה אני שמח שאני רואה היום בצבא, בתוך עזה מקיימים עניינים, קוראים בתורה, איי, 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 חיילים שמים מזוזה בבית בעזה. אתם יודעים מה זה? שמו מזוזה בבית בעזה. ברחו, כי הם גרים, יושנים בפנים. ברחו על המזוזה והם יושנים בתוך הבית. ותראו שתפח שמו, שחיינו וקיימנו והגיענו. אתם חלמתם פעם רמותה שמישהו ישן בעזה? ארבע דיניים עומדים עם הקף להקיף את החיילים שלא יפגעו בהם, ובאמצע רבותיי עשו מכל מיני כלים של מלחמה בימה לספר תורה, והם קוראים אתמול בתורה יום שני, פרשת השבוע, ומתפללים כולם תפילין, ואתה רואה צבא. אתה רואה צבא שהשם איתו. רבותיי, אתם יודעים שהצבא, מישהו אמר לי, אחד שנמצא בפנים, אומר לי שהצבא, אני, נקרא לי הבטן מכל אחד, חייל שחס ושלום קרא לו משהו. נקרא לי הנשמה, ואני כל הזמן בוחן, אומר, ריבונו של עולם, די. אומר שהצבא, ולמעלה בקודקודים אומרים שעכשיו, בעומק הכניסה שהחיילים נכנסו, להערכתם, היו צריכים להרג עד עכשיו 1,000 חיילים. אתם יודעים באיזה ניסים אנחנו חיים? אני סיפרתי להם אתמול, הרב זמיר כהן סיפר שאישה אחת סיפרה לו, בעלה היה עם החברים שלו שם בעזה, אנשי מילואים, מילואימניקים, וישבו לאכול. אחרי שגברו לאכול, ישבו, שעתו קפה, התחילו לקסקס, דבר, אחד מהם החזיק את הנשק ככה, ונפלט לו כדור. רבותיי, נפלט לו כדור, אתם יודעים לאן? כדור טועה. אבל הכדור הזה ממש לא טעה. הוא כל כך דייק. עמד מעליהם מחבל עם RPG, היה הורג את כולם. הכדור שטעה פגע לו בדיוק בין העיניים, כמו התפילין, שלח אותו לאמא שלו חזרה. 12 חיילים ניצלו מכדור טועה. הוא ממש לא טעה. מי עשה את זה? פוקס, מה? אין פוקסים בעולם. פוקס. יש אנשים שהמוח שלהם צריך לשים אותו במיקרוגל, אולי יקבל קצת צבע. אולי יקבל קצת צבע. תגידו לי, מה קורה כאן? מה זה פה? מה זה, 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 זה סרטים של ג'יימס בונד? תגידו, אנחנו מדברים פה. הרב ברוך רוזנבלום, הספרתי להם גם אתמול, הרב ברוך רוזנבלום מספר, הוא אומר, יש קצין אחד שמכיר אותי טוב, התקשר אליי, אומר, הרב ברוך, תתפללו! אתם לא יודעים מה התפילות שלכם עושים, תתפללו! אנחנו רואים את השם בשטח, ולא מה קרה? בוא, אתה רוצה לשמוע סיפור? לא בטח. מה אני אספר לך? מה? הוא אומר לו, אני נכנס לחדר, יש שם חדר חמל, יש שם מסך ענק. אתה יודע, בשמיים יש מטוס כזה שטס, איך קוראים לזה? מזלט. הוא מצלם את כל השטח. והנה, המפקד עושה ככה, לא! מה קרה לך? אני שואל אותו. תסתכל בעצמך! מה הוא מסתכל? אמא שמה, מחבלים רבותיי ירו בשלוש נמרים. אתם יודעים מה זה נמר? טנק בלי צריח, 12 חיילים בכל אחד כזה. שלוש RPG שרפו שלוש כאלה. חשבון מהיר, שלוש RPG, שלוש כאלה, 36 חיילים. לא! רבותיי, לא עוברת דקה, טלפון. הלו, המפקד, כן, איפה אתם? מי מתקשר אליו? אחד בתוך הנמר. מה, אתם חיים? למה אני מדבר איתך? כנראה שכן. מה קרה? אומר לו, תקשיב. הראשון, הנמר הראשון פרק את השרשרת. אי אפשר להמשיך. מי יכול לתקן את זה בשטח? הוריתי לחיילים לברוח מהנמר. השניים ראו שיצאנו, יצאו גם. איך שיצאנו כולנו עמדנו מרחוק, קיבלנו 3 RPG לתוכם. באותו רגע, היה שם 100 מחבלים. באותו רגע מסוק, הוריד טיל, כל 100 עלו בסערה השמיימה. תגידו לי רבותיי, ג'יימס בונד? מי זה? מי זה השומר שלנו? אתם מתפללים אליי? אתם מאמינים בי?
אתם בוטחים בי? אתם לפני הקרב המפקד צועק, שמה ישראל! אנא השם הושיענא, השם הוא האלוקים! זה צבא יהודי. בואו עיניים מגיעים למלחמה, בבאם! המחבלים משתגעים! אומר, בואו עיניים, מה קרה ליהודים האלה? פעם היינו כסרים אותם בשנייה, תראה מה קרה להם. הם נהיו דתי. ולא כדאי להתעסק עם הדוסים. תאמינו לי, לא כדאי. יש מלא מישהו הכי חזק בעולם. מי יכול להתעסק איתם? ספרו לי, ידידיי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת לבחור את הדרך הנכונה וללכת איתה ולדעת רבותיי ויית שכמו לסבול, אתה עכשיו תסבול, יהיה לך קשה לקום בבוקר להתפלל, נכון? חורף, איזה כיף זה לשמוע את הרעמים מתחת לסביחה, השתבח שיעור. יכול למצוץ את הקרית כמו מרשמלו ענק. למצוץ את הקרית עכשיו, למצוץ. אתה יודע איזה כיף זה לשמוע את הגשם ולישון? זה אחד התענוגות של העולם. אבל עכשיו תפילה, אני אתפלל מלחה שתיים. שרת השם, אל תדאג, שתיים עליי. ואם גם במנחה הוא יושן, ערבית שלוש בעזרת השם. ואם לא, בכיפור אני אשלים את כל השנה, אל תדאג, עליי. קוקוריקו תרנגול. מוח, לא עובד. אתה לא הבנת שכשאתה תתאמץ בתפילה, מה אתה תקבל שם למעלה בשמיים? אם אדם היום מבין מה זה כוח של תפילה אחת, מה זה אמן יש מרבה אחד, אני אספר לכם סיפור. בזוהר הקדוש מסופר, תשמעו סיפור מפחיד. בזוהר הקדוש מסופר, שמעון ברוך הולך מהתלמידים שלו. הגיעו לאיזה בית, בקשיב בעל הבית, הם יכולים להיכנס אצלו. רב שמעון צריך לישון אם הוא מסכים שיכנס אצלו, רב שמעון! נאמין? שמישהו שרוצה את רב שמעון בבית? בוא הנה, אני משלם מיליון, אני רוצה את הבית שלי לחמש דקות. רב שמעון, נכנס אליו הביתה, מה הם עושים? מדברים חדשות? שבים לומדים. מה הם לומדים? קבלה. כל הסודות העליונים, רב שמעון. עם כל הגורים שלו, כל התלמידים האלה, בערי ההידרה, הם לומדים. לומדים, לומדים. פתאום רב שמעון ברוך הוא שומע, בכי. קורא לבד הבית. אומר לו, מי זה בוכה שם? מי זו בוכה? יש קול של אישה. אמר לו הרב, זו הבת שלי. אמר לו, מי בוכה? אמר לו הרב, אני עשיתי את הטעות. מה עשית? אמר לו, אני... היא רצתה תלמיד חכם, התחתן איתו וירא שמיים, ואני שידחתי למישהו, הייתי בטוח שהוא צדיק יסוד עולם, אבל זה צדיק יסוד בניין. הוא יצא עם הארץ מדורי תמיד, אפילו לקרוא לו יודע. אמר לו, ואיך בחרת אותו? מה? מה, קנית אותו בדוכן בפלאפל? מה זה? אמר לו, אני אגיד לך. הוא היה עומד על ראש ההר, ולמטה בבית הכנסת, הוא ידע שעוד רגע מתחילים קדיש. כדי לשמוע קדיש, הוא זינק את כל ההר למטה בשביל לענות אמן יש מרבה. ואני התפעלתי בין עומד, אמרתי לבת שלי, זה צדיק יסוד, אבל אתה מתחתן איתו. שמעון חייך. אומר לו, אם זה הוא, אם זה כך, מובטח אני בו שהוא תלמיד חכם גדול. הוא לא יודע לקרוא, אני אומר לך, אתה תלמיד חכם גדול. טמבל מדאורייתא ומדרבנן. אהבל מוצהר. אין לו שום קשר, לא להלכה, לא, אתה מסביר לו משהו, מסביר לו א', הוא מבין ד'. אין למי לדבר, הרב, בלוק, איתונג, זהו. מה לא שמעת מה אמרתי לך? אם זה המציאות וזה הסיפור, מובטח אני משהו תלמיד חכם. נראה, תתבקר עם רב שמעון. תהיה בטוח, מה אני אגיד לך. רבותיי, באותו רגע, אחרי כמה דקות, צפיקות בדלת. מי נכנס? החתן שלו. הבור והעם הארץ. שלום עליכם, שלום עליכם רבותיי. רב שמעון בושב. הוא יושב איתם ומתחיל לפתוח את הפה ומגלה סודות פילי פלאות. שמעון אומר לו, אני הבנתי שאתה עם הארץ. אומר לו, כבוד הרב, אני היה לי נדר שאני מסתיר את עצמי שנים והיום נגמר לי הנדר. עכשיו אני יכול לגלות מי אני. הבת שמעה את זה, התעלפה. אבא שלה התעלף. להזמין שם אמבולנס, כולם מתעפים. שמחה גדולה. ניגש האבא לרב שמעון ואמר לו, הבת שאלה, אם יכולה להתחתן איתו עוד פעם. ומה זה להתחתן עוד פעם? היא נשואה? לא, בפעם הראשונה שהתחתנה זה היה בצער. היה לה צער מהחתונה הזו. עכשיו היא שמחה שיש לה בעל כזה תלמיד חכם גדול. רץ לשמוע קדיש בצורה כזו?
מישהו יודע מה זה מעלה של עניית אמן יהיה שמר הבא? יש למישהו מושג מה זה אמן יהיה שמר הבא, שחזל אומרים שכל העוני אמן שמר הבא בכל כוחו, אפילו גזר דין של 70 שנה לרע, קוראים לו אותו והופכים לו אותו לטובה? אתה באמצע תשחק, תתעסק, תדבר חס ושלום, אוי ואבוי. הרי מי שלא מתפלל שלוש תפילות יום עליו נאמר, והצדיק איבד כלי חמדתו, ככה אנחנו אומרים בווידוי שרבנו עושים מערוך בראש ביום הכיפורים. מה זה הצדיק איבד כלי חמדתו? צדיק? זה לא סתם. המילה צדיק בתוכה תמונים, כל מה שאדם צריך לעשות ביום. צדיק, אמנים, דלת, קדושות, יוד, קדישים, קוף, ברכות. שימו לב. צדיק, אמנים. כל יום אתה צריך לענות לפחות 90 אמנים. דלת, קדושות, ארבע קדושות. שימו לב, איפה ארבע קדושות? אחד, ביוצר. אחד, יש לנו ב... או בא לציון. אחד, יש לנו בחזרת השעת של שחרית, ועוד אחד, בחזרה של מיכה. הנה, ארבע קדושות. צדיק אמנים, מי שנמצא בתפילה בציבור, עונה, מגיע ל-90 אמנים. חזרת השעת, כל מה שיש, מגיע ל-90 אמנים ביום. יוד קדישים, צריך לשמוע ביום לפחות 10 קדישים. אצלנו הספרדים זה מגיע ליותר, 13-14. וקוף, 100 ברכות. מי שלא מתפלל בציבור, אין לו צדיק אמנים, לא דלת קדושות, לא יוד קדישים, ולא כלום. איך תבוא לשמיים? ספר לי. זה הבחירה שלך. זה מאמץ, אבל יצר הרע משלם מזומנים, אח שלי. תישן תהנה. יצר אתה אומר לך, קום, תתאמץ, אבל הרווח הוא ענק. רבותיי, מי שנולד להורים צדיקים, אין לו ערובה להיות צדיק. עשיו נולד לאותה מורים בדיוק כמו של יעקב. אבל הוא היה עשיו. ישמעאל נולד לאותה מורים בדיוק כמעט. באבא הוא אותו דבר כמו יצחק. שאבא שם זה אברהם אבינו. והוא נהיה ישמעאל. ותראו איך הם נראים היום הישמעאלים האלה. מצא את ההבדלים בין יצחק לישמעאל. מצא את ההבדלים בין יעקב לעשיו. הם גדלו באותו בית. ליצחק ועשיו, ליעקב ועשיו יש אותו אבא ואותה אמא. אבא שלו, תחשבו על זה. אבא של עשיו זה יצחק. עולה תמימה. אמא שלו רבקה אמנו. נביאה. אח שלו יעקב אבינו. אחיינים שלו כל שבטי יה. הסבא שלו אברהם אבינו. הסבתא שלו שרה. והוא מדבר שרה. איפה הוא? הוא הולך, איש יודע צייד, איש שדה. הוא הולך לחלוט את לחיות את הרגע, תן לו ליהנות עכשיו, או עם החבר, או עם השטויות, או עם האבלים שלו. להיות יעקב, דורש מאמץ, אין ספק. להיות עשיו, תגדל כמו עשב. אח שלי, עשב לא צריך להשקוט לו כלום, גדל. אתה רוצה שיצא משהו טוב? צריך לנקש, צריך לעדור, צריך שיצאו פירות טובים. יעקב אבינו זה צדיק. על צדיק נאמר, והיה כעץ שתול על פלגי מים, שפריו ייתן בעיתו ועליו להיבול. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפן רוח. הרשע זה כמו מוץ. מוץ זה הגיל הדחיתתה, זה הקשים של התבואה. אף ברוח. אין בו שום מילוי, הוא ריק. הוא אף עם הרוח, חבר קורא לו לשם, הוא שם, שנייה אחת, עוד שנייה הוא באלת, שנייה שלישית הוא נמצא בשרם, שנייה רביעית הוא מגיע לך כבר לזימבבואה, פתאום הוא בסוף העולם, אין לו שיחות שדרה, זה מת, זה כלום, הצדיק הוא מקובע, הוא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו, יעקב יודע מה הוא רוצה מחייו, הוא מבין מה מטרת חייו, הוא מבין על מה הוא חי, הוא מבין מה זה בכורה, בני בכורי ישראל, הוא מבין מה זה תורה, הוא מבין מה זה עולם הבא, הוא מבין מה זה קשר ישיר עם הבורא, הוא מבין בר מינן, אוי ואבוי, מה זה ניתוק מהבורא, זה קרת, זה נחרט משורשו, זה אדם מסכן, זה אדם אומלל, זה אדם שאין לו ערך עצמי. להרוויח את החיים? זה ברגע. יש קונה עולמו? שעה אחת. שעה אחת זה לא שעה. זה שנייה. שנייה של מחשבה. שנייה של התפוננות. עשיו לא נתן לעצמו את ההזדמנות אפילו לרגע לעצור ולחשוב. כי הוא תמיד היה עסוק בלחשוב על הרגע. עשיו רוצה עולם הזה, יעקב רוצה עולם הבא. מריבים בנחלת שני עולמות. ככה אמרו לה. מה קרה? היא מרגישה... בעיתות בבטן, והתרוצצו הבנים בקרבה.
זה בועט וזה בועט. זה משתולל וזה משתולל. אז היא לא, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. מה זה אם כן למה זה אנוכי? למה זה אנוכי? אומר רשי, למה זה אנוכי מתאווה ומתפללת על הריון? כל כך גדול צער העיבור, מה אני צריכה את הבעיצות האלה? למה? מה? אז מה, אישה שסובלת בהיריון ומבטרת על הילדים שלה? לא, לא, לא. היא בכתה לפני זה. מה כתוב בהתחלת הפרשה? תגידו לי יותר, מה כתוב בתחילת הפרשה? ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. מה זה ויתר? התפלל. רשי אומר לנוכח, הוא מתפלל בזווית זו והיא מתפלל בזווית אחרת. שתי המתפללים. ויעתר לו השם. נו, ביקשתי ילדים, אז מה עכשיו? לא, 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 מה אני מתפללת על הריון? תגידו לי, את רצינית? זה צער העיבור. ילד בועט, מה לעשות? כל שכן זה שניים, זה פצצו. לא, אומרים חזל, לא, זה לא סתם בעיתות. שהייתה עוברת על פתחי עבודה זרה, מרגישה בעיתות. עוברת על פתחי בתי כנסיות, מרגישה בעיתות. מי היה בועט בבתי עבודה זרה? עשיו, רוצה לצאת, רוצה לעבוד עבודה זרה. שמרגישה את בית כנסת, יעקב בועט, רוצה לצאת החוצה. יש אחד השאלות ששואלים, למה עשיו? מילא עשיו רוצה לצאת, רוצה לעבוד עבודה זרה. יעקב, למה אתה צריך לצאת ללמוד תורה בבית הכנסת? אתה לומד תורה עם מלאך, הרי תינוק נמצא בבטן אמו, לומד עם מלאך את כל התורה. נו, מה הבעיה? תלמד תורה, מה אתה צריך לצאת החוצה? יעקב, הנה הוא ויתר לו ללמוד עם מלאך, ללמוד מי שאתה רוצה, הכל לא להיות ליד השד הזה, ליד עשיו, תן לי לצאת החוצה. אל תתן להיות ליד המדרוב הזה, תן לי לברוח מפה. אז היא לא מבינה, היא בטוחה שיש לה ילד אחד. אמרה, בואי נה, מה זה, ילד הזה פיצול אישיות, חצי דתי, חצי גוי. בית כנסת רוצה ללכת, עבודה זרה רוצה ללכת, מה אני צריכה את הילד הזה? למה אני צריכה את זה? בן אדם שהוא חצי חצי, 50-50, דתי לדעתי, עושה מה נוח, מה בא, לא מעניין אותו מה התורה אומרת, מה הלכה אומרת, הוא חי לפי, מכירים את אלה? לא נראה לי, לא מקובל עליי, אני, מה אתה? אתה אהבל, מה זה אני? או שאתה הולך לפי התורה או שלא, אם השם הוא אלוהים לכו אחריו, אם בא אלוהים לכו אחריו, מה זה חצי חצי? מה זה חצי חצי? מישהו פעם אכל עוף חצי כשר? כולם מבינים שעוף שחצי כשר זה עוף טרף. חצי כשר זה טרף. אין חצי כשר. אין מציאות של חצי אמת. זה או אמת או שקר. אם זה חצי אמת, מה זה? שקר. היום יהיה מיה חדשה. כבוד הרב, אני עשיתי שקר לבן. יפה. אהבתי. שקר לבן. הוא לא גונב. אני בחיים לא גנבתי. אני עשיתי השלמת ציוד, כבוד הרב. היה לי חבר, היה אומר לי שהייתי ילד. אני אומר לו, איפה החולצה? אומר לי, בוטיק החבל. אתם יודעים מה זה בוטיק החבל? אנשים היו גונבים פעם מהחבלים, היו תולים בחוץ, לא כמו היום שכונות בקצה. היה רואה מכנסיים ליווייס, יקרות, לוקח אותם, הולך הביתה. יוצא, רזי מכנסיים הכי יפה, בוטיק החבל. והוא לא גנב, הוא לקח. הוא גנב? השתגעת, אל תגיד את המילה הזה בחיים שלך. אני גונב? איך אתה מדבר אליי ככה? השיטה של היצר רע, אתם יודעים מה היא? כשיעקב ילחם עם המלאך בפרשה הבאה, וישלח יעקב מלאכים, עוד שתי פרשיות, וישלח יעקב מלאכים, והוא שנפגש עם המלאך ונלחם איתו, מה הוא שאל אותו? הוא שאל אותו, מה שמך? למה זה תשאל לשמי ויברך אותו שם? אתה יודע, אתה רוצה להגיד שאני אגיד לך את השם שלי? אתה יודע מה הסוד שלי? שאין לי שם. למה? כי אם אתה מגדיר משהו בשם, תגיד לגנב, גנב! שפוך את העצמות, בחיים אתה תגיד לי גנב, איך אתה מעיש להגיד לי? אבל זה מה שאתה, אבל עוד פעם אתה חוזר על זה, אני אקרא אותך. גנב לא רוצה לשמוע שהוא גנב. הוא לקח, היד שלו הסתובבה, הוא עשה השלמת ציוד, הוא זיקה את השני במתן בסתר, אפילו עשה מצווה, מה אתה? הוא אפילו לא יודע למי הוא נתן. מה לא טוב? זיקיתי אותו בחסד, מה לא טוב? תקרים את המשוגעים האלה? הוא גם מצדיק את המעשה שלו. הוא לא יגיד גנב. חזיר? מה פתאום חזיר? זה לבן. שרימפסים, השתגעת, פירות ים. עוד מעט ימציאו ברכה, ברוך אתה השם, ככה בורא פרי הים. תגיד לי, מה בול? מה פירות ים? אתה אוכל שקצים ורמסים. אתה פרי אדם, אתה עובר על התורה. הסוד שלי אומר היצר הרע שאין לי שם. כי אם תגדיר את השם, זה כבר נהיה בעיה, אדם לא מוכן לקבל את זה. תגיד לבן אדם פעם, אתה ממש כמו ערבי, אתה גוי. תגיד לי גוי, אני ארסק אותך. תגיד את האמת, מה ההבדל בינך לבין גוי? אני אגיד לכם מה ההבדל? גוי הרבה יותר טוב ממך. סליחו לי שאני אומר את זה, אה? גוי שמחלל שבת,
אין לו עבירה, הפוך, הפוך, אם ישמור שבת הוא חייב מיטה. גוי ששמר שבת חייב מיטה. אז גוי עבדת אותו ממך. גוי שאוכל חזיר, אין לו שום איסור. מותר לו לאכול חזיר, ינשופים, לטאות, חולדות, מה שאתה רוצה. כל מה שזז, הוא יכול לאכול. וזה לא זז, שיזיז ויוחד. אין בעיה. אתה יודע מה זה? אבל אתה, אוי ואבוי לך. אתה יהודי. האח שלי יהודי זה, זה עוד קין בשבילך. אתה יודע למה? כי כל מה שהוא עושה ואתה עושה, הוא יקבל, הוא לא יקבל עונש, ואתה תקבל עונש. אתה הבנת את זה? כן. אז למה נבלת במילה גוי? תגיד, מי שיגיד לך גוי, תגיד, אמן! שאללה, אחי, מהשפש לך לאלוקים, אולי יחליף אותי באמצע. מה אתה נבל במילה גוי? אתם יודעים למה הוא נבל? כי בתוך תוכו יודע אני יהודי, ואני רוצה להיות יהודי, אבל... אני רוצה את העולם הזה! אני רוצה להיות עשר! זה נקרא עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס. זה, אתם יודעים מי זה היה? בלעם הרשע. אתם יודעים מה הוא אמר? תמות נפשי מות ישרים ותהיה חריתי כמור. מה? לא הבנתי. רשי אומר, מי זה מות ישרים? האבות הקדושים נראו, נקראו ישרים, רוצה למות מיטת נשיקר. ותהיה חריתי כמור. את החרית, את הסוף רוצה להיות כמו עם ישראל. אבל את ההתחלה? לא, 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 תן לי ליהנות, לעשות מה בא לי ולמות כמו צדיק. לחיות סוס ולמות צדיק. לחיות חמור, בלעם היה חמור. הוא היה חי עם אתון. אם אשתו אתון, אז מה הוא? מי זה בעלה של האתון? גלו לי. חמור. אז הוא חמור. אבל חמור הוא קצת יותר מתוחכם מבלעם. הוא איבד את כל השכל שלו. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה לא יכול לבקש לחיות כמו גוי ולמות כמו יהודי. אתה לא יכול לעשות עבירות של זמרי ולבקש שכר כמו של פנחס. תחליט לאן אתה משתייך. עשיו בחר לעצמו דרך. שזה דרך מוות. דרך חתחתים. וכשהוא מחר את הבחורה הוא הסתלבט על יצחק, על יעקב. הדוס הזה. ויוכל ויש ויקום וילך וייבז. עשיו את הבחורה אומר המדרש מה זה וייבז. הוא הלך לחברים שלו בחוץ וקרא להם מומו. דודו. בואו. בואו. תראו את הפטומטם הזה. וואלה דוס. בלי לו שכל. וואלה איזה ארוחה דפקתי, חבל לכם על הזמן. מאיפה? וואלה אח שלי הדתי. וואלה כמה שילמת? הדתיים לא נותנו כלום בחינם לשמה. כמה? אתם לא תאמינו. מה? כמה? 200? 300? איזה 200? אני תפרן, אין לי כסף. כמה? 50? 10 שקל? גם לא. תביא אותנו גם לקנה ממנו. לא, אני נתתי לו את הבחורה. בחומה? בחורה? מה זה? זה כאילו, אני יצאתי ראשון, הוא רוצה להיות פניי. לא יודע, זה שיגון של דתי. הוא צחק, נכון? בייבז. ובסוף, כשהייתה ברכה באותיות בכורה, יש את האותיות ברכה. ויעקב לקח את הברכה שנכורה הייתה מגיעה לעשיו, ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. כן. מי שרוצה ליהנות את העכשיו, שלא יתפלא שבסוף הוא יצרח. לצרוח חייבים. צוחק מי שצוחק, אחרון. אתה יודע מתי תדע שאתה באמת מצליח? שאתה תצחק בסוף. אל תספר לי על הדרך. בדרך יכול להיות ש... כמו אחד אומרים שהוא נפל בכל בו שלום, נפל מעזריאלי. אז שהוא ירד למטה, אני יודע, בקומה 40, מישהו צוחק, איך אתה מרגיש? אומר לו בינתיים מעולה. ומה יהיה למטה? לא מגיע לסוף הארץ שנעשה איברים, איברים. איפה הוא? הוא בכל מיני מקומות. זה פזר גדול. הוא מפוזר בכל האזורים. מה? באוויר? מצוין, הוא מרגיש מצוין. הוא צניחה חופשית, מה זאת אומרת? אבל עוד מה זה לא יהיה. כל אחד מתאים צריך לדעת רבותיי, בחירה? אין. לבחור זה בין טוב לטוב מאוד, בין טוב לטוב למצוין, בין טוב לקצת פחות או בין טוב לרע, זה לא בחירה. אם אדם בוחר ברע, הוא לא בוחר, הוא טיפש. למה הוא טיפש? כי הוא לא מתבונן. רוצים להצליח בחיים? צריכים התבוננות. איפה יש את ההתבוננות, רבותיי? באף מקום. אל תחפשו את זה לא בטלוויזיה, לא באינטרנט ולא ברדיו. אל תחפשו את זה לא בעיתונות ולא בשום מקום. לא בבית ברבור ולא בבית בגנו. לא בבית טווס ולא בבית תרנגול. רק בבית אחד, שיש שם את ספר הספרים. זה ספר תולדות אדם ששם ילמדו אותך איך לחיות. כל אחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת. אנחנו צריכים לבחור בטוב.
להתעמק בטוב, להתאמץ בטוב, להתפלל לשם. רבותיי, אנחנו נמצאים בזמן שצריכים הרבה תפילות. יש סייעתא דשמיא, יש ניסים. אבל צריכים שיהיו ניסים עוד יותר גדולים. צריכים שיהיו יותר ניסים גדולים. רבותיי, ויכולים להיות ניסי ניסים. אנחנו נמצאים לפני הגאולה, חז"ל אומרים מסכת ברכות. במצרים היו ניסים גדולים, כן? אומרת הגמרא לעתיד לבוא, הניסים שיהיו, ניסי מצרים התקטנו לידם לעין ולאפס. אומרת הגמרא שלעתיד לבוא, מרוב שיהיה ניסים גדולים, כבר כביכול ישכחו את הניסים של מצרים, מרוב הניסים הגדולים שבשעת הגאולה. אז תבינו על מה אנחנו מדברים. אנחנו הולכים לקראת תקופה של ניסי ניסים. פרשת שבוע, מה קראנו סוף הפרשה? פרשה קודמת, מה קראנו? על ישמעאל כתוב, על פני כל אחיו נפל. וראיתם מה כתוב בעל הטורים? על פני כל אחיו נפל, בשעה שיפול, למה נשמחה פרשת, חיי שרה לפרשת תולדות? כי בסוף פרשת חיי שרה כתוב על פני כל אחיו נפל, ומיד מאחרי זה כתוב אלה תולדות יצחק בן אברהם. אומר בעל הטורים, בשעה שיפול ישמעאל מיד יקום המשיח ויגאל את ישראל. הנה אנחנו רואים עכשיו לפני מפלת ישמעאל, ברגעים האחרונים שלהם, הם מגוססים עכשיו. דעו לכם רבותיי, עוד רגע ישמעאל ייפול, אין לי ספק בזה בכלל, אני רואה את זה בעין. ישמעאל ייפול, אם זה בעזה, ואם זה בחיזבאללה, ואם זה באיראן, ואם זה ארדואן עם בח שמו ויאבד זכרו, אני רוצה שיסרקו את בשרו עם פומפייה. זה הנבלה הזה, עם פומפייה שיסרקו את בשרו. יעשו ככה, כמו שעגבנייה של שבת של התימנים, ככה ימלאו גיגית, עם בח שמו של הרשע הצורר הזה. כל אלה שהם כפויי טובה, ארדואן כפוי טובה, הרשע המרושע. היה להם רעידת אדמה, מי עזר להם שם? אתם זוכרים את ההריסות? ישראל הראשונה הלכה לעזור לו. רשע המרושע, פרע אדם, אין דברים כאלה. אבל די, כזה יכול לשחל לאף אחד. משיב רעה תחת טובה לו תמוש רעה מביתו. זה רק עניין של זמן. כזה בחור ממתין, יש לו זמן. מעריך הפה וגבד דילה. הוא מעריך אף, אבל בסוף גובה את שלו. ואנחנו בשעת הגבייה עכשיו. עכשיו זה הגובים מגיעים. ועכשיו הקדוש ברוך הוא יגבה מכל האומות את כל מה שציירו את ישראל כל השנים. כל החיים, כל השנים, כל ההיסטוריה. עכשיו הולך לגבות, עכשיו מגיעים והגובים. עכשיו הם מגיעים. ראיתם פעם את הגובים של החבר'ה הטובים? ראיתם אותם? דופקים בדלת? זוז. הולכים יושבים בספה, תחיים קפה. אתה יכול לזוז? תביא עוגיות. שב, איפה הכסף? תעיז להזיז את האף שלך לא במקום, תראה מה קורה. הראש שלך פתאום אף. פתאום הוא נהיה כזה ילד טוב. רבותיי, כולם גברים. עד שיגיע הקדוש ברוך הוא. תשמעו מה המדרש אומר, בזה סיימתי. אומר המדרש, ראיתם פעם אריה שנזקק ללוויה? אריה נזקק ללוויה, רוצה לבוא עליה. ומישהו אומר, אני לא אתן לו. אתה מזומן, אח שלי, להתעסק, לך. האריה רוצה לגשת ללוויה ואתה מפריע לו? יבואו 10 אנשים, 20, 80, הוא קורא את כולם. אף אחד לא יכול לעמוד באמצע. אומר המדרש, שעת הגאולה זה שעה כמו האריה נזקק ללוויה. השם רוצה את עם ישראל. מי יעמוד באמצע? מת. אבל אתה כל אלה שעכשיו עומדים באמצע מתים. אני רואה אותם כבר מתים. הם עומד כל העומד להישרף כשרוף דמה. מבחינתי כולם כבר מתים. אני רואה את הגאולה במו עיניי. בטוח, ברור לי. אני לא נוקב זמנים, אנחנו לא יודעים כלום, לא זמנים ולא כלום, אבל אנחנו בתהליך, בשיא תהליך. כל אחד צריך להתחזק ולהתפלל, לא לסמוך על ניסים. אנחנו צריכים לסמוך על תפילה, תפילה זה מעלה מהטבע. אנחנו צריכים ליצור ניסים על ידי התפילות שלנו, ורבותיי זה הולך, זה מצליח. אבל עדיין אנחנו לא מצפיק בסדר, כי עדיין נופלים חיילים והלב שלי נשרף. מסכן אחד עוברת חברת חשמל, מסכן קיבל את הקורנט הזה, ימח שמם של כל אלה הרשעים. אבל אנחנו צריכים להתפלל. רבותיי, כל ידי שנופל, אנחנו אשמים, תדעו לכם, אנחנו, זה השמה שלנו. לא התפללנו מספיק. לא קראנו עוד בזמור אחד תהילים, היינו מצילים גם אותו. כל אחד יתאמץ. בעזרת השם יתברך, ברור עולם יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו, יגדל גאולת עולם, במהרה בימינו, שלח רפואה שלמה לכל הפצועים. שחזיר הביתה את כל השבויים בריאים ושלמים. שחזיר הביתה את החיילים בריאים. מושלמים. כולם יחזרו לביתם לחיים טובים ומחיים ושלום. אמן כן יהי רצון. ואותה עוד פעם אני חוזר. הספר הזה, החיזוק היומי, מי שלא זכה בו עדיין לקחת אותו בחינם, אבל בתנאי, אמרתי יש תנאי, אין סתם לקחת הביתה. בתנאי שהוא מקבל עצמו ללמוד בזה כל יום להצלחת החיילים.